גיבוש. אני הכי מוכנה שאני יכולה להיות, לראות את ה-S21 חדש. יואו! סגול, מהמם. אז על המכשיר הזה יש את כל מה שהיה בטלפון הקודם. הוא הולך להיות פה? כן. שאלוהים יעזור. התמונה ה-28 בגלריה שלך. מלמטה? אוי אוי אוי. יואו, אני מפחדת. בבקשה, זה אני בטיפול פנים. אז זה מסכת זהב ומסכת כסף. יש עוד כאילו 100 כאלה לפני, אף אחת מהן עוד לא עלתה. נראה לי שהתמונה שלי נראית כמו בן אדם תעלה בסוף. דירקטור זיו. קול! היי. היי. אם נגיד עכשיו אני עושה אנבוקסינג, אז אפשר לראות גם את האריזה שאני פותחת וגם את הפרצוף שלי. איזה מגניב זה. הפרטון ה-19 בתיקייה. מזעזע. לא, אתם לא יכולים לעשות לי זה פליי. אוי לא. בואי תראי לו. ממש רציתי ללכת להתאמן. פתחתי את הבגאז', ומה שמצאתי שם היה בגדים לתרומה. ואמרתי, יאללה, פאטוץ', אני רק הולכת להתאמן. אני מגיעה לשם, אני רואה את עומר חזן ואת חברה שלו. מה הסיפור מכל האנשים בעולם? קבלו את הלוק. פלשתם לפרטיות שלי. התכנסתי מככה לקרביים. אבל הכל בשביל סמסונג. עכשיו שיש לי את המכשיר החדש, אתם יכולים לצפות לעוד מיליון אנבוקסינג. ב-21, מתחילים.